Okay. אז בתוך הרגע האינטימי הזה, הגבר הוא אסטרונאוט, והאישה בוכה, למרות שהם שותים קפה, ומאחורה יש את החללית. וואו, קודם כל יש הרבה זוגות שהזדהו עם הדימוי הזה מאוד. אני מקווה. טוב, אז תשמע, ביקשנו מ-Journey לחכות את הציור שלך. אוקיי. ואמרנו לו, זוג יושב, הגבר בתוך קסדת אסטרונאוט, עם חליפת אסטרונאוט, והאישה מליטה את פניה בידיה, וכוס קפה והכל. ולפני כן כתבתי, אסף חנוכה סטייל. תסתכל איך זה נראה. אוקיי, מצד שמאל שלכם, הצופים, זה אסף חנוכה אורגינל, מצד ימין, זו הבינה המלאכותית שמחכה את הסגנון שלך. מה אתה אומר? זה קשה לראות את זה. זה יפה? מה זאת אומרת? זה קצת טוב מדי. זה קצת טוב מדי. זה טוב מדי. וואו, אני רואה את זה שם בגדול. כן. לא עשו לו את הקוקו, אני כבר רואה. אוקיי, יכולתי לבקש, שכחתי לכתוב את זה. אבל זה קצת מלחיץ. זאת אומרת, לא העליתם תמונה, וזה הכל רק מילים. רק מילים? וקודם כל, אתה מרגיש שזה יכול להיות ציור שלך, נכון? זה קצת מעורר חרדה. כן. כי זה כאילו קצת יצא ממני באיזשהו מקום, אבל זה לא קשור אליי. תשמע, כמו שאמרתי לך, כתבתי פקודה שהתחילה במילים אסף חנוכה סטייל. הבינה המלאכותית יודעת מה זה אסף חנוכה סטייל. זה אומר שכל אדם בעולם יכול לייצר עכשיו איזה ציור שבא לו באסף חנוכה סטייל. אבל השאלה אם הוא יחשוב על הרגע הזה שהם שותים קפה והוא בחליפת אסטרונאוט. לא, הוא יחשוב על רגעים אחרים שאתה לא חשבת עליהם, ויהיה לו מלא ציורים, אני מראה לך, עשיתי עוד כמה, של, בסגנון של אסף חנוכה. אוי ואף. תגיד, לא מלחיץ אותך קצת שהסגנון שלך עכשיו בעצם מופקר לידי כל? כל אחד יכול לייצר תמונות כאילו שאסף חנוכה צייר אותן? הדברים שאתה רגיל להתפרנס מהם, אני יכול לייצר אותם עכשיו בשתי דקות. זה כן מעורר חרדה, אבל יותר מזה, זה מעורר סקרנות. בגלל שאני חושב שדווקא במקום הזה, אני פתאום יכול לקבל הרבה הרבה יותר כוח. כי יש לי תמיד המון רעיונות, אבל אני מוגבל בזמן ואני מוגבל בתקציבים, וזה נותן לי כמעט כלים של גיבור על, כי אני יכול לעשות מה שאני רוצה עכשיו. אני יכול גם ללמד קוד מסוים, ללמד מכונה, דימויים מסוימים, ואז לעבוד עם זה, אני יכול לעשות המון ניסיונות על סגנון. אני לא יודע אם זה באמת נכון, כי בסוף יצירה קשורה גם במפגש עם החיים, כן. ויוצרים ומעצבים, מייצרים חומר חדש. מידג'רני עושה סינתזה לדברים קיימים. כן. זה תמיד כאילו להרבב מחדש מה שכבר היה באינטרנט. אבל העניין האמיתי נמצא בחידוש, ואת זה זה לא עושה עדיין. אתה לא, אבל בתחושה שאם אני עכשיו מייצר ציור שאתה לא ציירת, ואני בסגנון שלך, לא מגיע לך לקבל על זה משהו? תמלוגים? כי אני קצת שואב לך את זכויות היוצרים של היצירות שלך. יש דיונים גדולים על זה, יש ארט סטיישן, נגיד, זה אתר מאוד גדול של מאיירים, שלדעתי היום ממש יצאו במין הצהרה כזאת שאסור להכניס AI לאתר. כן. אני חושב שברדיט במקומות מסוימים, אז יש התארגנות של יוצרים שהם נגד זה, אני יודע שיש קבוצות של מאיירים שהם איפה ממש... איפה הלב שלך? אני אומר שזה מאוחר מדי. המפלצת בחדר, עכשיו כן. או שאנחנו משחקים איתה ומדברים איתה, או שכאילו היא תטרוף אותנו. אז אני אומר, בואו נתקרב, ננסה לראות מה אפשר לעשות. אתה גם משתמש בזה. ברור.